הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של חוסר ידיעה. חוסר ידיעה שנובע מצד האמת. מה זאת אומרת חוסר ידיעה שנובע מצד האמת? כאשר האדם מחפש את עצמו ומנסה להיות מאושר ומנסה להבין את עצמו, אחת הטעויות הכי נפוצות, או אולי הטעות הנפוצה ביותר בעולם, זה הטעות של השקר שהאדם משקר את עצמו, ושהוא בעצם לוקח דבר שהוא לא בטוח בו, ושהוא אומר שהוא בטוח בו. ואני אחדד, גם אם הדבר שאתה אומר אותו הוא נכון מצד האמת האובייקטיבית, כל זמן שאתה לא בטוח בו, אתה לא יכול להתייחס אליו כאילו אתה בטוח בו. מה אני בעצם בא לומר? אני בא לומר שמי שיתבונן סביבו יראה שרוב בני האדם בעולם, או כל בני האדם בעולם, לא בטוחים כמעט בשום דבר, או לא בטוחים בשום דבר, ואף על פי כן הם חיים חיים שלמים מתוך מחשבה שהם בטוחים בדבר מסוים. אני אתן את הדוגמה הכי נפוצה. כל בני האדם בעולם חושבים, או רוב ככל בני האדם בעולם חושבים, שלחיות זה יותר טוב מלמות. עכשיו, האם מישהו בטוח בזה באינסוף אחוז? אף אחד לא בטוח בשום דבר, אבל כולם בטוחים, משחקים את המשחק עד הסוף, שהם בטוחים שהחיים יותר טובים מהמוות. עכשיו, אני לא אומר שהמוות יותר טוב מהחיים, אני לא אומר שהחיים יותר טובים מהמוות. יכול להיות דרך אגב ששניהם טובים, יכול להיות ששניהם רעים, יכול להיות הרבה אפשרויות. אבל הפואנטה, מה שאני בא להגיד כאן, זה שאף אחד לא בטוח בשום דבר, ואף על פי כן אנשים משחקים, משקרים, כאילו הם בטוחים. ולמה אנשים אומרים שהם בטוחים למרות שהם לא בטוחים? כי אנשים משום מה יש להם דמיון בראש שאם הם יגידו שהם לא בטוחים במשהו, אז קודם כל זה יוריד מערך העצמי שלהם, כי הם חושבים שהם חכמים גדולים, ופתאום מתברר להם שהם לא בטוחים באיזה משהו. אבל הסיבה העיקרית שהאדם לא מוכן להודות על האמת שהוא לא בטוח, כי האדם לא אוהב לחיות בחוסר ידיעה. האדם, נניח שקם בן אדם בבוקר ושואל את עצמו, מי אמר שלחיות זה יותר טוב? אולי למות זה בכלל יותר טוב? ובן אדם שואל את עצמו את השאלה הזאת, הוא פתאום מגיע למסקנה שהוא לא בטוח. עכשיו הדבר הזה גורם לאדם להיות בפחד מאוד רציני. כי אם אני לא בטוח מה יותר טוב, אז לפי מה אני אפעל ולפי מה אני אחליט? והבן אדם מפחד מאוד לחיות בספק, ובגלל שהאדם מפחד לחיות בספק, לכן האדם משקר. ואדם אומר, מה זאת אומרת? אני בטוח שככה, אני בטוח שככה. אבל מה אתה כל כך בטוח? אתה באמת בטוח בזה? וכפי שכבר הסברתי יותר מפעם אחת, כל דבר בעולם שבן אדם יכול לחשוב על ההפך שלו, דהיינו, כל מחשבה שקיימת אפילו ברמת הפוטנציאל אצל האדם, זה אומר שתאורטית היא יכולה להיות. כי אם היא קיימת ברמת הפוטנציאל, זה אומר שהמציאות כמציאות מכילה בתוכה את המחשבה שלך. ובעצם זה אומר שהאדם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. העניין הוא שאנשים משקרים, ומה הם משקרים? הם משקרים בכך שהם אומרים שהם בטוחים גם כאשר הם לא בטוחים באיזה דבר. וכשאדם מחפש את עצמו והוא רוצה להרגיש טוב, הוא צריך לדעת שעליו ללכת על האמת עד הסוף. וללכת על האמת עד הסוף פירושו שאם אתה לא יודע משהו, תגיד אני לא יודע אותו. אל תשקר, תגיד אני בטוח בו, תגיד נראה לי ש, תגיד יכול להיות ש, תגיד מסתבר לי ש, תגיד יש לי הוכחות שהשכל שלי אומר ש, אבל אל תגיד אני בטוח בו, כי כפי שכבר אמרנו, גם אם יש לך את כל ההוכחות שבעולם שהדבר הזה נכון, זה לא אומר שהדבר הזה נכון, זה לא מוכיח שהוא נכון, כי יכול להיות שהשכל שלך טועה, אז מי אמר שהדבר הזה נכון? הרי זה שהשכל אומר משהו, זה עדיין לא מחייב שהוא יהיה ככה. בשורה התחתונה, האדם צריך לא לפחד לומר את האמת. וכאשר האדם לא יודע משהו, הוא צריך להגיד אני לא יודע. זכותך המלאה להניח הנחה כלשהי לצורך התפקוד השוטף של החיים. זכותך המלאה להאמין. זכותך המלאה לסמוך על מישהו. אבל תדע את האמת. תדע שזה שאתה סומך על מישהו וזה שמישהו אומר לך משהו, זה עדיין לא אומר שזה מחויב. העניין הוא שעדיף שהאדם יגיד אני לא יודע מאשר שישקר את עצמו. כי אם תגיד שאתה לא יודע, אולי יום אחד תקבל שכל ותדע. אבל אם אתה יודע דבר לא נכון, או דבר שיש אפילו אחוז הכי קטן, אחד חלקי אינסוף, יש אחוז שאתה טועה, ואתה תגיד שאתה יודע, למרות שיכול להיות תאורטית אפילו שאתה טועה, הדבר הזה ישאיר אותך בטעות שלך. למרות שבסוף לא צריך לדאוג, בסוף כולם יגיעו לאמת, כי אם יחטפו, האמת תקפוץ לבן אדם לפנים. אבל אף על פי כן, אתה יכול לחסוך מעצמך סבל. ואיך? על ידי שאתה יודע על האמת, שתגיד את האמת. האמת היא שתאורטית אחד לאינסוף יכול להיות ככה וככה, כי יש הרבה דברים שאנשים מוכחים הוכחות של הסתברות. בן אדם אומר, מה ההסתברות שיקרה ככה וככה? אין הסתברות, או הסתברות מאוד נמוכה, אז זה מוכיח שדבר מסוים. אבל מי אמר שזה מוכיח? מי חייב את הדבר הזה?
תגיד, אני לא יודע, תגיד, מסתבר שם, אבל אל תגיד שזה מחויב. האדם אסור לו להפוך את האפשרי למחויב. זאת אומרת, דבר שהוא רק אפשרות, אל תגיד שהוא מחויב. כי בעולם שלנו כל דבר הוא רק אפשרות. יש אפשרות שכך, ויש אפשרות הפוך. כל דבר ודבר, גם אם אתה מסוגל להוכיח צד אחד, עדיין תיאורטית, יש זכות קיום גם לצד השני, כי אם לא היה לו זכות קיום, לא היית צריך להוכיח. עצם זה שאתה צריך להוכיח משהו, זה אומר שגם הצד השני קיים. וכאשר הצד השני קיים, זה אומר שגם לא יהיה זכות קיום. ולכן שום דבר מה שאתה אומר זה לא מוכח. גם אם יש לך את כל הוכחות שבעולם, זה לא מוכח. והמסר מה שאני בא להגיד, שבן אדם צריך להגיד לעצמו את האמת, ולא לפחד להגיד שהוא לא יודע. ואני אחדד את זה עוד יותר. הסבל של האדם לא נובע מכך שהוא לא יודע. הסבל של האדם נובע מכך שהוא מערבב את היודע ואתה לא יודע. כי אם האדם היה חווה שהוא לא יודע שום דבר, בן אדם אומר, ומה יקרה אם אני לא יודע שום דבר? אם לא תדע שום דבר, גם אז לא תוכל להרגיש רע. כי כדי להרגיש רע, האדם חייב להגיד את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אבל כדי שתרצה את זה ולא תרצה את זה, אתה חייב לדעת שזה יותר טוב מזה. ואם האדם היה חווה את המציאות בצורה כזאת שהוא לא יודע שום דבר, ממילא הוא לא היה יכול להגיד את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, כי שניהם טובים באותו מידה, מי אמר שזה טוב וזה רע? והסבל של האדם לא נובע מכך שהוא לא יודע. הסבל של האדם נובע מכך שהוא גם אומר אני יודע שזה טוב וזה רע, אבל גם אין לי מושג למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, או למה הדבר הרע הזה קורה, או למה הדבר הזה הוא לא טוב יותר. בקיצור, יש פה ערבוב של ידיעה וחוסר ידיעה. כי מה זה תכלית הידיעה? אם האדם היה מגיע למצב שבו הוא היה יודע את הכל ומבין את הכל, אז גם כן לא היה לו רע. כי אם אתה מבין את הכל ואתה יודע בדיוק מה הסיבה של כל דבר ולמה זה דווקא ככה ולא אחרת, ואתה מחובר לשכל של הדבר, אז לא יכול להיות לך רע. אם אתה מצליח להסתכל על הדברים בחוץ מהפרספקטיבה שלו עוד לפני שהדברים קרו בכלל. אם האדם היה מצליח להסתכל על הדברים מהפרספקטיבה של לפני התכנון של הדברים, זאת אומרת, יש עולם, יש תהליכים. אם האדם היה מצליח להסתכל על התהליכים של העולם מהפרספקטיבה של לפני התהליכים, גם אז היה לו טוב. זה נקרא לדעת את הכל. ואם האדם לא היה יודע שום דבר, אבל אני לא יודע כלום, גם אז היה לו טוב. הצרה היא שאדם משקר, שאדם אומר, אני יודע שזה טוב וזה רע. ובגלל שאתה אומר, אני יודע שזה טוב וזה רע, לכן אתה סובל. כי ברגע שאדם אומר את זה טוב וזה רע, אז אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. בשורה התחתונה, המסר הוא פשוט. אל תסמוך על השקרים. ואל תגיד על מה שאתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. ומה שאתה בטוח בו ב-99%, תגיד אני בטוח בו ב-99%. למרות שמצד האמת, מה שאתה בטוח בו ב-99%, תגיד אני לא בטוח בו בכלל. כי תיאורטית יכול להיות שדווקא האחוז הזה הוא צודק, וכל ה-99% שלך זה השיגעון הגמור. יכול להיות בית משוגעים ש-99 אנשים אומרים משהו מסוים, ורק אחד חכם אומר משהו, והחכם צודק. זאת אומרת, זה שיותר מסתבר לך 99 שמשהו, זה עדיין לא אומר שזה האמת. אולי האמת נמצא דווקא אצל אותו 1%. מי אומר? אתה יכול לדעת? אתה לא יכול לדעת. ומאחר שאתה לא יכול לדעת, לכן תשאיר את הכל בספק. המסר הוא פשוט. שהאדם לא יפחד להודות על האמת. ומי שרוצה לחיות טוב באמת ורוצה פעם אחת להבין את המציאות ורוצה להגיע לידיעה שלמה ואמיתית של מה קורה איתו ומה האמת, הוא צריך לא לפחד להודות על האמת. ועל מה שאינך יודע, אמור איני יודע. ועל ידי שאדם עושה את הדבר הזה, בסופו של דבר הוא יוצר כלי קיבול לדעת את האמת. כי אם האדם לוקח שקר שהוא לא מוכרח והוא אומר אני יודע שזה אמת, אז לאמת אין מקום להיכנס לתוכו. אבל אם האדם על דבר שהוא לא אמיתי ושהוא לא בטוח בו, יכול להיות שהוא אמיתי, אבל אם האדם אומר אני לא יודע, כי הוא עדיין לא יודע אותו בוודאות במוחלטות, על ידי זה הוא בעצם מאפשר אחר כך לאמת להיכנס לתוכו ולמלא אותו ברמת ידיעה מלאה. ועל ידי שאתה אומר שאתה לא יודע ואתה אומר את האמת, על ידי זה בסופו של דבר האדם מקבל את הידיעה המלאה. ושיהיה לכולם המשך יום של ידיעה מוחלטת באמת.